טוב, אז שוב, שלום לכולם. ערוך השולחן אומר שהלילה הזה כולו קודש. לילה, ליל הסדר, זה לילה מיוחד במינו. רק גודל כשמתכוננים למשהו מאוד גדול ומאוד משמעותי, זה גם מאתגר. מתנקז לזה הרבה מאוד מאמץ, הרבה מאוד הכנות, והשנה זה שנה מיוחדת עקב המצב, שגם נאלצים לעשות את זה בצורות אחרות מהרגיל. מכל שנה. זה ככה, לפעמים ככה זה שובר מסורות, לפעמים יש מסורת שמישהו עושה, אבל אני אגיד זה בצורה אחרת. זה בערת אגב על כל המצב, שהוא מכריח אותנו לקחת אחריות, על עצמנו. זאת אומרת, עכשיו גם הודיעו שגם תפילות אסור אפילו במרחב הפתוח. אם עד עכשיו אדם יכל היה להתפלל, לסמוך על המניין, במרכאות, לסמוך על מישהו אחר שנהל את זה, הוא עכשיו חייב לקחת אחריות על התפילות שלו, חייב לקחת אחריות על הלימוד שלו. אז ברוך השם, יש היום דרכים נפלאות ללמוד גם כן בחבורה, אבל זה עדיין מאתגר, וגם אדם צריך לקחת אחריות על ליל הסדר שלו, שיכול להיות שעד עכשיו מישהו אחר לקח על זה אחריות, והוא עכשיו צריך לקחת על זה את האחריות. אני חושב, כמו שאומרים, כל דבר בצבא מתחלק לשלוש, אפשר לדבר על שלושה סוגי הכנות האלה לסדר, ואני רוצה לדבר על בעיקר על השלישית. להתמקד בשלישית. הכנה ראשונה זה הכנה טכנית. זאת אומרת, הכוונה, החל מהעצה, דיברתי עם אשתי לפני השיעור, מה מדברים, וכן הלאה. זה הזכירה שהרבנית חנה טאו, זה יצא לה אמרה שההכנה הכי טובה לסדר זה לישון צהריים. לפעמים זה גם, לפעמים כל השיעורים וכל הדרשות, בסוף מה שצריך זה פשוט לישון בצהריים. אפשר גם להוסיף לזה, גם לאחל את הילדים לפני. ילדים גדולים, שאלה בדיוק מתי, אבל ילדים קטנים, ודאי שצריך להשתדל לאחל אותם לפני הסדר. אז זה קשה, הרי זה... בקיצור, יש הרבה עצות טכניות ברמה הזאת. יש הרבה גם דרכי הפעלות, נקרא לזה ככה, לסדר. יש היום הרבה, כל מיני משחקים כאלה שעושים בסדר, ושואלים שאלות וכן הלאה. אני רוצה רק להגיד הסתייגות קלה, זה לא עיקר הנושא שלנו, אולי אחרי זה אני אזכיר את זה גם בדרך. אגב, צריך בסוף לצפר ביציאת מצרים. אם אדם, אם עושים איזה כזה גיבוש חברתי, וכל אחד אומר במה הוא מתכוון לצאת לחירות בשנה הקרובה, זה לא סיפור יציאת מצרים. זה אולי דבר מאוד זה, אבל זה לא עניינו של, זה לא עכשיו ליל הסדר עכשיו לשתף. זה, יש לך הרבה זמנים אחרים. ליל הסדר צריך לספר ביציאת מצרים. בגדול, זה צריך להיות הנושא, אני ארחיב את זה קצת יותר. אבל בכל אופן, איך לספר יציאת מצרים? יש הרבה דרכים, ואפשר לעשות הצגות, והפעלות, והמרשתת מלאה בפעילויות והפעלות, ואני יכול גם להפנות לאתר מילה טובה של חברי וידידי הרב יוני לוי, שיש לו שם גם כן כל מיני דרכים וכן הלאה. אפשר למצוא הרבה. זה אפילו כדאי וחשוב. זה כבר מאוד מאוד משתנה. זה מאוד משתנה בגיל של הילדים וכן הלאה, ואני גם לא רוצה פה להיכנס לפינות האלה. בקיצור, זה נקרא זה ההכנה הטכנית לסדר, שהיא גם מאוד חשובה, ובעיקר תשומת לב לראות מה לעשות בשביל שהסדר יהיה טוב. נגיד, זה הנקודה הראשונה של הכנה. נקודה שנייה של הכנה זה ברמה ההלכתית. צריך לדעת מה המצוות, גם צריך לדעת כמה מצות צריך לאכול, כמה מרור,
איך בדיוק לעשות, צריך ללמוד בתלכות ליל הסדר. ברוך השם, יש היום הרבה מאוד, גם בזה אפשר למצוא הרבה הדרכות, והרבה ספרים, והרבה קיצורים, וכן הלאה. זה הכנה השנייה, ללמוד את הלכות ליל הסדר, יש בסופו של דבר, זה לילה מלא וגדוש, במצוות. זה אפילו מעניין לספור כמה מצוות יש בליל הסדר, יש כמה וכמה, זאת אומרת, מצה וסיפור יציאת מצרים, אז ככה מדאורייתא, מדרבנן יש מרור, יש ארבע כוסות, הסבא זה שאלה, חרוסת זה שאלה, לא הגענו עוד לקורך, ואפיקומן וכן הלאה, ויש ועוד, וכמובן גם נטילת ידיים וברכת המזון, גם בקיצור, ליל הסדר מלא וגדוש. זה הנושא השני, וגם בו אני לא רוצה להתמקד. אני רוצה להתמקד בנושא השלישי, וזה האווירה. איזה אווירה צריכה להיות בליל הסדר? ובשביל זה אני רוצה להגיד, לחדד נקודה שהיא מאוד מאוד יסודית בעיניי, בהבנה של פסח, ועל גביה מתוך זה להגיע ליל הסדר. אני אתחיל בהיריון של בית ישי, רב שלמה פישר. הוא כותב, יש לו בדרשות בסימן וב, בפסח מצרים כתוב, וככה תאכלו אותו, מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם, ואכלתם אותו בחיפזון. מה זאת אומרת? צריך להיות, למה ככה צריך לאכול את פסח? כשאתה מותניכם חגורים, נעליכם ברגליכם, מקלכם בידכם, כלומר, משהו שזה הציווי, ככה לאכול. לאכול בחיבזון, אני מבין איזה ציווי, אבל מה הכוונה לאכול עם המותניים חגורים והנעליים ברגליים? מה הדגש הזה? אז במילים שלי אני אגיד, הוא מסביר שהכוונה היא, והיום קוראים לזה חייל, כוננות מלאה. אנחנו יוצאים מעבדות פרו, יוצאים לחירות, אבל לא לחירות במובן הזה שאנחנו עושים מה שבא לנו, אלא להיות עבדי השם. ואיך מסומל עבדי השם? מסומל על ידי זה שאנחנו בכוננות מלאה. אנחנו עם הנעליים ברגליים, מקל בידיים, מותניים חגורים, ואנחנו מוכנים, מחכים לכל הוראה, איזה הוראה שתהיה, אנחנו מזומנים למלא את ההוראה הזו. טוב, זה נאמר לגבי פסח מצרים, אבל למעשה זה כל התוכן של פסח. אני אגיד את זה בצורה אחרת, יש הרבה, בסופו של דבר, פסח זה חג מלחיץ. יש לחץ בפסח. עכשיו, יש בזה שתי אסכולות. יש אסכולה שמנסה כל הזמן להרגיע את הלחץ. למצוא את כל הקולות שיש בנקנות חמץ ואת כל הזה, ולהרגיע. יש בגישה הזאת גישה נכונה, ודאי, בטח השנה, צריך לדעת מה להחמיר ומה להקל, וכל אחד ישאל את רבותיו. אבל מה שאני רוצה להגיד, זה ככה, נדמה לי, מפורש ברב צדוק, זה לא, הלחץ הזה, זה לא מקרה. זה לא כאילו איזו תקלה, או אשכנזים עצבנים, אז זה מוסיף הרבה חומרות. זה לא נכון. התורה בעצמה היא בלחץ. מה הכוונה, התורה עצמה היא בלחץ? כל דברים בתורה, אסור לאכול חמץ, אסור לאכול חמץ, בסדר, אסור לאכול, אסור לאכול חזיר, אסור לאכול נבלה, אסור לאכול חמץ. אבל התורה לא עוצרת פה. לא רק שאסור לאכול חמץ, צריך לבאר חמץ מהבית. אסור שיהיה חמץ, ועזרות, ושוב עזרות, ווידוי, ומצווה, וביאור חמץ, וביטול חמץ. והתורה מאוד מאוד בלחץ מזה שאתה תאכל חמץ, הרבה יותר מאשר כל דבר אחר. טוב, יש לזה כמה טעמים וכן הלאה, אבל בסוף, מה שאני בא להגיד, שהלחץ הוא כבר מובנה בתורה, והוא כבר מובנה בחזל. חמץ ופסח וכלשהו, לעומת שאר איסורים שבטלים ברוב, בשישים, כל אחד יודע משהו, בישלת בסיר, בישלת בטעות בסיר, אז אתה אומר, בסדר, אתה אומר, לא בן יומו, גמר נותן טעם לפגם, נפל איזה משהו בטעות, הרבבת, כן, הכל בסדר. חמץ, מה פתאום, אשר, כל הנורות האדומות דולקות. זה בגלל, זה לא, אז, זה אווירה של לחץ.
ולמה, וכמובן, זה בסוף השתלשל למנהגים האשכנזיים של קטניות ושרויה וכן הלאה. אני לא נכנס עכשיו, כל אחד יעשה, לפי הוראות רבותיו, לפי המנהגים, וכל מנהג צריך לברר, מהלך מיר ולא חמיר. עכשיו אני נכנס לפן הלכתי. אני בא להגיד שבסופו של דבר, פסח זה חג מלחיץ מהסיבה שאמרנו קודם, שבסוף בפסח מסומל העבדות. זה מתחיל שאנחנו עבדי השם. יצאנו להיות, אנחנו יצאנו מעבדות פרעה, אבל יצאנו מעבדות פרעה להיות עובדי השם. ואנחנו צד של חיילים, חיילות. אתה צריך לעשות את הדברים, אתה צריך להתכונן למסדר המפקד. אז אתה על כל פירור... לא יודע איך קוראים לזה היום, אמרו לי באמת פעם איך קוראים לזה היום. אני בזמני קוראים לזה נועל הבדל. אסור שיהיה אפילו בדל סיגריה בכל השטח. אז אנחנו ככה על חמץ, אנחנו עושים... אז כמובן, הלחץ צריך לדעת איך לעשות אותו בצורה טובה, וכמובן הלחץ הזה לא מצדיק שאתה לצעוק על כולם ולשגע את כולם, ובאווירה נעימה וכן הלאה. אבל בסוף, הלחץ הזה הוא מיסודות פסח, זה הביטוי שלנו, ככה אני מבין את הצד, ככה אני מרגיש, זה הביטוי שלנו לעבדות השם. ככה אנחנו החיילים. עכשיו בפסח מתבטא הצד החיילותי שבנו. ואנחנו באמת גם, כן, רק מצות אוכלים וזה, כן, גם מגבילים אותנו באוכל, חצי מנות קרב כאלה, אנחנו חיילים. זה הנקודה המרכזית של כל פסח. זה באמת רק לשבוע, כן? אחרי זה ספרת העומר, ואחרי זה שמתן תורה, ומתקדמים במדרגות. אבל היסוד זה... החיילות. היסוד זה עבדי השם. כל זה נכון לגבי כל פסח. אבל בליל הסדר יש משהו נוסף. ליל הסדר מתגלה צד נוסף. ובשביל לציין אותו, אני אגיד עוד משהו, עוד רעיון מרב שלמה פישר, על הלל בליל הפסח. אנחנו, הלל בליל פסח שונה, הלל בהגדה, בליל הסדר, לא הלל בבית כנסת, שונה מכל שאר ההללים. קודם כל, לא מברכים עליו. דבר שני, אומרים אותו בישיבה ולא בעמידה. דבר שלישי, אנחנו מפסיקים באמצע. מה הפשר של זה? אז רבי גאון אמר איזה ביטוי לא כזה ברור, רבי גאון, כלומר הגאונים, אבל שאלה מה הוא התכוון, הוא אמר שזה אומר שירה. הלל בפסח זה כאומר שירה, לא כאומר את הלל. מה הכוונה? הכוונה היא כזאת, מסביר שלמה פישר. הלל זה עבדים, זה כמו המנון. עומדים ואומרים הלל. שירה זה ספונטני, שירה זה של בנים. אם אפשר אולי ככה לדמות את זה במשל, לא יודע אם ככה, כמה זה משל, טוב, אבל נגיד זה משל, את התקווה אפשר לחיילים, יכולים לשיר התקווה בשני וריאציות. אפשר לעמוד, יש מסדר הדגל, עומדים כולם, מדגלים את הנשק, אני כבר לא זה, כן, ומצדיעים, עוד פעם כל אחד לפניינו, ועמידה מתוחה, שרים התקווה. אבל יכול להיות שחיילים מושבים מסביב ככה, מסביב לאוכל, וכחלק מהשמחה שלהם גם שרים התקווה. זה גם יכול להיות. אז אותו דבר, בפסח, באופן כללי בפסח מתגלה הצד של העבדות, אבל בליל הסדר מתגלה גם צד של בנים, של השירה, של השמחה שיצאנו מעבדות לחירות. יש כאן משהו משוחרר, לא... וזה בעצם, זה ברור בליל הסדר. זאת אומרת, אם כל פסח הדגש בעיקר זה איסור על חמץ, ליל הסדר זה בסוף לילה שמח, זאת אומרת, אוכלים ושותים, מצווה לשתות ארבע כוסות יין, ויגיעות שלמה שאנחנו עושים, עד החגיגי הרבה יותר... הרב! כן. תגיד, מה מותר לאכול בפסח? אז אני לא רוצה להיכנס עכשיו בדיוק לשאלה כמה צריך לאכול, זה אמרתי, הצדדים ההלכתיים צריכים ברור. בגדול, המינימום זה, נגיד, מה שמקובל להגיד, זה חצי מצה, שני שליש מצה.
משהו כזה. אבל אני רוצה יותר לדבר על מה לקראת, איך האווירה צריכה להיות, או מה צריך להנחות אותנו בליל הסדר. אז על זמון ליל הסדר, שהוא, אז עוד פעם, פסח באופן כללי, זה משהו כזה עם לחץ ועם מתח, ודורש מאיתנו אחריות מאוד גדולה, וליל הסדר יש בו צד נוסף, צד שאנחנו כמו בנים, צד של השמחה שיצאנו מעבדות לחירות, חייב אדם לראות את עצמו כאילו יצא ממצרים, וכן הלאה. שני הפנים האלה, דיברתי עכשיו בצורה מאוד מופשטת, אני רוצה להמחיש אותם, או להסביר איך הם באים לידי ביטוי, איך בעיניי צריך לבוא לידי ביטוי בליל הסדר. מצד, שני הפנים, קודם כל נציג את שני הפנים בליל הסדר. מצד אחד, צריך להיות אחריות בליל הסדר. יש צד של עבדות, זאת אומרת, יש צד הלכתי מאוד מוקפד בליל הסדר, וצריך לדעת את ההלכות, וצריך לדעת את מה צריך לעשות. ומעבר לזה, צריך איזושהי אווירה, ככה אני מרגיש, אווירה של כובד ראש, אווירה של רצינות, במובן הזה שאנחנו עכשיו עבדי השם, זה פסח, זה תחילת פסח, וצריך, הלילה הזה הוא כולו קדוש וגדול, וצריך, אני אסביר את זה בצורה אחרת. כל שבת יש לנו שולחן שבת, יש לנו שולחן יום טוב, ברוך השם, כל שולחן בישראל, כל אחד, שולחן השבת שלו נראה איך שהוא נראה, בסדר, אבל גם אם יהודי עשה קידוש, ואחרי זה אכל סעודת שבת, אז גם אם הוא לא שר זמירות שבת, וגם אם הוא כל השבת דיבר על פוליטיקה או על הקורונה, אולי זה לא הכי רצוי, אולי היה דברים הטובים, אבל בסוף, את מצוות שבת הוא קיים, קיים קידוש, סעודת שבת, מצוין, בסדר גמור, מקווה שגם אמר דבר תורה בסעודה. אבל ליל הסדר, אם ליל הסדר מוקדש לפוליטיקה ולקורונה ולכל זה, אז פספסת את כל ליל הסדר, זה לא העניין. זה, ליל הסדר צריך להיות בסוף מוקדש לעניין הגדול הזה שיצאנו ממצרים. וכמובן, זה גם דורש הכנה ותשומת לב, ולא, מה עושים, מה לומדים, מה מדברים, איך מדברים, כל אחד, לפי יכולתו ולפי, אבל במובן הזה, כל דבר שבקדושה, במיוחד ליל הסדר, דורש הרבה הכנה, וזה נטוע בזה, ש-30 יום לפני החג דורשים בהלכות החג. אבל מצד שני, בסוף, ליל הסדר, צריך לזכור, ליל הסדר זה לא ראש השנה ויום כיפור, זה לא מעמד תקיעת שופר. תקיעת שופר, אתה מוציא את כל התינוקות, אתה אומר לכל הילדים לא לבכות, אנשים יהיו עם הילדים ויהיו אחרי זה ישמעו או לא ישמעו, נשאר פתורה, זה זמן גרמה, ועכשיו אתה חרד, שומע בחרדה את תקיעת שופר. בקריאת מגילה, אותו דבר, מוציא את כולם השתיק, קריאת מגילה. אבל ליל הסדר זה לא טוב, ליל הסדר בסוף זה סעודת משפחה, אתה אוכל ביחד, אתה אי אפשר, אז זה לא. זה, עם כל הרצינות וכל כובד הראש, בסוף אתה צריך להיות, זה בסוף סעודה, זה בסוף סעודה משפחתית, לא משנה איך זה סעודה משפחתית, בסוף סעודה משפחתית, והיא צריכה להיות מותמת למשתתפים ומותמת לעניין, אז אתה יכול להיות ברצינות הכי גדולה ולהכין דברי תורה ורעיונות, בסוף אשתך, הילד בוכה, אשתך קמה להעניק, או זהו, סתם הילדים משתוללים וכן הלאה, אז עכשיו אתה לא יכול עכשיו להגיד להם, עכשיו כולכם תהיו בשקט ותקשיב את הדבר התורה שיש להגיד. לא רלוונטי בכלל. לא רלוונטי כי זה לא יעבוד, אלא לא רלוונטי כי זה לא ליל הסדר. ליל הסדר זה צריך להיות ביטוי, משהו שמח, משהו מאיר פנים, משהו חוויה, חוויה חיובית בסוף. היסוד והגעת לבנך, זה לא רק האגדה הטכנית, שאתה אומר לו, ודקלמת איתו את ציפור יציאת מצרים, אלא הוא צריך לעשות עם חוויה חיובית מכל זה, הוא צריך לסמוך בכל זה, צריך להיות שמחה, באופן כללי בכלל צריך להיות שמחה, בטח באל הסדר צריך להיות שמחה. אז אני חושב שזה האתגר שצריך להיות באל הסדר. אותו שילוב שאמרנו, שפסח באופן כללי מבטא את העבדות שלנו, ריבונו של עולם, ויחד עם זה הוא גם יש בליל הסדר צעד של בנים, שאנחנו אומרים שירה ואנחנו שמחים כל כך, ולא רק ככה הם ממלאים פקודות, אלא אנחנו שמחים במה שריבונו של עולם
הוציא אותנו ממצרים. זה מתבטא גם באווירה שצריכה להיות בשולחן הסדר. שמצד אחד צריך להיות רצינות ואחריות לקיים את המצוות, וצריך לזכור עוד פעם, מה שצריך לקיים, צריך לקיים. זאת אומרת, כלומר, זה בסוף צריך לשים לב, אדם יכול מהאווירה הטובה, ומהשמחה, ומכל המשחקים שהוא עשה ליציאת מצרים, בסוף לא אוכל את המצה, מה שצריך, לא אוכל את המרור, לא אוכל את זה, זה הוא פספס את הצד החיילותי. צריך, צריך לדעת את ההלכות, בדיוק, לקיים, כמובן לשתות ובהסבה, וכן הלאה, כל מה שמשכן אורך. אבל אבל יחד עם זה, צריך לראות איך זה מתוך שמחה, מתוך אווירה שמחה, מתוך החיבור של כלל המשתתפים. אני ראיתי דבר נחמד, אני מאוד אוהב לצטט אותו, הרב מלמד כתב, לפני שנה, שנתיים, שלוש, כתב שאנשים, הרעיון אני מאוד מוצא חן בעיניי, אפשר להתווכח מוצדק, אבל מאוד מוצא חן בעיניי, כתב שאנשים אומרים דברי תורה, אנשים, שאלה, ארבע כוסות, מצנבים או יין, לא ניכנס לצד הלכתי, אומר הרב מלמד ככה, שהאנשים שותים מצנבים, ואז יש להם, יש להם הרבה רעיונות ודרשות לליל ההגדה, ומייגים את כל הנוכחים. עדיף שיעשו כדין, וישתו ארבע כוסות יין, והם יהיו קצת מבוסמים, ויהיה שמח, ויזרמו, ולא ייגעו את כולם בדברי תורה שלהם. טוב, זה ביטוי קצת חריף, אבל אני חושב, עומד מאחורי זה דבר, בסוף העניין זה לראות שיחד עם הרצינות והחיות וכובד הראש, יחד עם זה, זה צריך להיות הכל מותאם למה שיש. יש לי שאלה לשאול. שנייה, אם אפשר שאלות בסוף. בסוף אפשר יהיה לשאול. אז במילים הכי פשוטות, אני יכול להגיד ככה לאבריכה ישיבה שככה הם מציינים סדר בפעם הראשונה לבד, נקווה גם שבפעם האחרונה להרבה שנים הקרובות. אז גם חיילים, וגם חיילים, כן, גם חיילים. אתה עכשיו עורך את הסדר, ועכשיו יש איזה בלגן, איזה לא מקשיבים, לא משנה, זה שמעתי, עכשיו עם הילדים, עכשיו צריך לטפל בילדים, גם אתה זה ילדים, מישהו אחר מטפל בילדים, יש הרבה, יכול להיות הרבה מאוד בלגן. אז לא לכפות את אחרים עכשיו להגדה, זה לא העניין בכלל. אז אתה, בסדר גמור, אתה קודם כל בדרך, לא, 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 דברים פשוטים, רק חשוב לחדד אותם, האם גם את הדברים הפשוטים צריכים להגיד. אז יש לך ספר שמדבר ביציאת מצרים, ואתה לומד בספר הזה, בפשטות, צריך להגיד בפה, אם רוצים ככה לזה, אז אתה עכשיו אומר לעצמך, מספר לעצמך, אז עכשיו אין מי לשמוע, המסובים כבר עייפו, הלכו לישון, וכן הלאה, אבל אתה יכול לספר לעצמך, עד רבה, אז כתוב משכן ארוך, אל שתחטפנו שינה. כלומר, אז אני, עוד פעם אני, צריך, אני אסכם עוד פעם את העניין. צריך לבוא עם רצינות, עם אחריות. זה לילה קדוש, לילה מאוד משמעותי. אבל צריך לדעת איך לתווך את הקדושה הזאת לשאר הנוכחים. לא בטוח שכולם חווים את זה כמוך, לא בטוח גם כמה אתה יודע, מבין מה זה זה. לכן צריך בנחת ובשמחה ובשלווה, יש לך אגדה, הכנת כמה רעיונות, יש לך איזה הפעלה, ואתה זורם, בסוף צריך להיות בזרימה, בשמחה, זה עניין של הסדר. לא כבדות, אני חושב שבסוף האווירה מסביב השולחן זה כבדות ומעיק, אז פספסת את תאר הסדר. יש שם זמנים בהלכה, יש זמנים שעושים בכובד ראש, אם יש, כמו שזכרתי, יש שם נוראים שעושים בכובד ראש, זה כל זמן מהיר בתכונתו, אז אסור להעיק. מצד שני, צריך לראות שבאמת יהיה דברים מותאמים, שיהיה דברים זה, או שמעתי, אפשר, צריך לעשות מאמץ. בדרך כל השנה יש מלדבר זה, אפשר להגיד, הלילה, אפשר כמובן, את האם מראש, עם שניים, האישם, איזה, מה לא מדברים? בסדר, יש לנו, כל השנה אפשר לדבר על עניינים אחרים, שני ענייני הכלל והפרט. השנה צריך להתמקד ביציאת מצרים.
מה שאתה יכול, כל אחד לפי זה, לא תמיד אתה... טוב, אני אגיד דבר אחרון, אני רוצה להגיד דבר אחרון, שאני אומר אותו, זה דווקא לא לאורכי הסדר, אני אומר אותו תמיד לתלמידים, עכשיו יש הרבה שומעים, אני יכול עכשיו להגיד ולהזכיר שוב. טוב, ראש הממשלה אמר שצריך משפחה גרעינית, לא יודע מה, כל אחד משפחה גרעינית שלו, אני לא נכנס עכשיו לכל אחד. אז יהיה, מה שלא יהיה לשנה, יהיה נכון לשנים הבאות. כשאתה לא עורך הסדר, אז לדעתי, כדאי, אז יש צד שאתה כאילו פסיבי, עורך הסדר אומר את האגדה, אומר רעיונות וזה, ואתה ככה בצד. במקרה, אז אני לא יודע מה עושה, מקרה טוב, לא טוב, אז אני חושב, אני מציע, תמצא לך מישהו בשולחן הסדר שלא שמים לב אליו, או נגיד את זה בצורה אחרת, יש הרבה משפחה ברוכת ילדים, ברוך השם, יש איזה אח קטן, לא תמיד האבא יכול לשים לב, יכול לזה, אז אתה שים לב לאח הקטן שלך, יש מישהו שם מפוספס, יש מישהו שם שלא שמו לב אליו, או יש גם שיש הרבה ילדים, או משפחות שולחן סדר גדול, לא תמיד כל מציאות לפניינה. תזהה מי לא שותף בליל הסדר, ואליו תשים לב, ואיתו תדבר סיפור יציאת מצרים, זה סיפור יציאת מצרים הכי אמיתי, הכי אותנטי, אתה תופס את אח שלך או את אחיין שלך, ויכול להיות שבמקרה עכשיו כן מדברים בשולחן פוליטיקה או עושים דברים אחרים, אבל אתה מצאת את אחיין שלך, ואתה אומר לו, בוא תספר לי מה 10 מכות, בוא תספר לי מה למדת בגן על יציאת מצרים, ואתה ככה מקיים, לא רק שאתה מקיים את יציאת מצרים בידור, אתה גם מקיים את כל הליל הסדר שלך הוא בידור. זה היסוד של ליל הסדר בסוף. מתוך החוויה הטובה, מתוך הנעימות, אנחנו מנחילים דור לדור את הסיפור הגדול של יציאת מצרים. וכמובן, כל זה יחד עם התשומת לב והאחריות, שהלכות, המצה, המרור, כל שלא אמר שהדברים האלו בפסח לא יצא את חובתו, וכן הלאה. אז זה, אני חושב, ההכנה מהסוג השלישי. כלומר, עוד פעם, דיברנו, ההכנה הראשונה זה ברמה הטכנית, איך התארגנות טכנית, או איזה פעילויות לשולחן הסדר וכן הלאה. ההכנה השנייה זה הכנה הלכתית, מה המהלכות המוטלות. וההכנה השלישית שצריך להיות, אני חושב, זה צריך לחשוב, אני צריך גם להתכונן בעצמו ולחשוב איך לממש את האווירה המתאימה. שמצד אחד, אפשר כמובן גם לתאם מראש, לתאם ציפיות, שתהיה, אני רוצה הלילה הזה לא לעסוק ביציאת מצרים, בדברים שקשורים לפסח, דברים שקשורים ליל הסדר, בזה אני רוצה לעסוק. אבל מצד שני, כמובן, זה לראות לפי המשתתפים ולפי העניין ולפי הקשב ולפעמים שירים וזה, אז אפשר... אחד גדיה ואחד יודע, אפשר גם להקדים קודם, לא צריך לזה. לפעמים גם יכול להיות שירים, וגם זה יכול להיות חוויה מאוד משמעותית, אז באווירה של הסדר. אז בעזרת השם, אנחנו זכור בעיתה, זכור אחי שנה, לא זכור בעיתה, בעזרת השם, יבוא המשיח, אנחנו ירפא את הכל, אם זה יהיה אפשר לחגוג ליל הסדר ככה בירושלים. אם לא נזכה, בשנים הבאות, בעזרת השם, שנזכה לכל מזרחים.